הנה זה בא! מוכנים? אני מתחיל! זוהי ארץ מצרים האדירה, פה כל השפע והטוב. אם רק תתקרבו, אז תגלו שאותה לא תרצו לעזוב. המקום שבו הכל קורה נמצא ממש פה לידי. פירות, כשפים, אפילו עבדים, זה שוק מצרים האגדי. שימו לב, אצלי תוכלו למצוא זהב ותכשיטים. שרשרת הפנינים שלי מיד מעמדכם תארים. קדים מעוצבים ובמבחר גדלים, והסחורה כה מפתיעה בדוכן העבדים נמכרים פה כמו חפץ. אתה עבד, תשפיל מבט. עבדים חיטים וגם יבוסים מעולים לניקוי אבק. צבעים רענשים, יש פה קסם ייחודי, אף פעם לא תשתעמם בשוק מצרים האגדי. יש פה הכל, הכי בזול. שיגעון חגה. טוב, אז מה אתה מציע? בואו ותראו בחצי מחיר. שלי יכול לקפוץ, שלי יכול לשיר, שלי יכול לרקוד. כל היום בחום סובלים, חייבים להקשיב, לציית הכללים. שלטון קולו יציב, גורר הרבה מיסים. פרעה בונה פה ארמונות ומרוקן לנו את הכיסים. זה שוק כה מיוחד וכאן הכל מתחיל. שמועות וריחולים עפים באופן די רגיל. קונים מכל תבל, מגלן וגם תרשיש. טוב, את הכל הבנתם כבר, אז בואו ותראו, בואו ותראו, בואו ותקנו, בואו ותקנו כאן בשוק